כביש הגבורה. בסוף יוני 1948, לא סליחה, בסוף מאי 1948 ברח לי חודש, מגלים את דרך בורמה, מגלים אותו כמה אנשים, גם אנשים מחטיבת הראל, גם בחור מחטיבת גבעתי, אריה טפר, זה הראל, כן. וב-11 ביוני דרך בורמה פועלת במלוא הקיטור, מעלה אספקה לירושלים, אבל זה לא פתרון סופי. ואז במהלך הקיץ והסתיו של 1948 סוללים כביש חדש שמתחיל בצומת שמשון של היום ונגמר בצומת נחשון, 10 קילומטר של כביש שנסללו בתוך המלחמה על ידי חיל הנדסה של צה"ל, שזה עתה הוקם, הוא אפילו לא הוקם בתוך חיל הנדסה, וזה נגמר בטקס מאוד מיוחד שנערך באנדרטה של יד יער חולדה מתחת למשמר דוד, משמר דוד, דרך אגב, לזכרו של אלוף דוד מרקוס. הטקס נערך שם. בבוקר יוצאת קבוצת חיילים מירושלים, משער גדול שהוקם בירושלים, וחלק יושב על הקומנדקר, חלק רץ ברגל, והם רצים כל הדרך. זה שדה של נענה, דרך אגב. את הנענה הזאת אתם מקבלים בסופר. הם רצים כל הדרך לחולדה, אחרון עולה רעננה עם האיגרת ביד, רץ דרך השער, רץ במעלה המדרגות לבמה, מוסר לבן גוריון את האיגרת ואומר, עברנו את הדרך והדרך פתוחה. ואז בן גוריון נותן נאום גדול, ויש שם תהלוכה של כלים שהיו עסוקים בסלילת הדרך, ויש שם מצעד של מי שעשה את הדרך. זה היה טקס מאוד בולשוויקי, ממש. תחשבו על טקס בולשוויקי שבו פלוגה של חיילים מחטפת את הרובה הצ'כי שלה עם כידון, ופלוגה של פועלים מחטפת את הטוריות שלה. יש סרט שאפילו הוא מראה את זה, הוא סוריאליסטי לגמרי. זאת אומרת, מי שמסתכל היום לא מאמין ש... היה כזה טקס, אבל כן, עשו את הטקס הזה. לחטיבת הראל יש קשר גם לכביש הגבורה שאנחנו עושים עליו עכשיו. זה הכביש. 1967, לפני מלחמת ששת הימים, זה הכביש לירושלים. וכאשר עולה גדוד הטנקים מבן שמן ומיער חולדה, שזה היו שטחי כינוס שלו, כל החטיבה עולה משני היערות האלה, סליחה, אז היא עולה כאן. למרבה המבוכה, הפקודה של לוסי נרקיש שמשטרה הצבאית תחסום את הכביש לתחבורה אזרחית לא בוצעה, ואז תחשבו על גדוד טנקים שנוסע על הזחלים, ובינו יש מוניות שעולות לירושלים מעכבות ומפריעות ו... הכביש הוא כזה, כן, לא, הכביש היה יותר צר מזה אפילו. זה יצר עיכובים. מכאן עלו בשני צירים. ציר אחד זה דרך מלאיה, אותה דרך שעולה מאשתאול לרמת רזיאל ולצובה, כביש שנסלל במהלך מלחמת העצמאות, באוגוסט 48 הוא נסלל במלחמת העצמאות. יצא לי להדריך שם המשפחה, שזה היה אחד הזיכרונות של האבא. לאורך הכביש הזה, באותו מעמד של פתיחת הכביש, היו שלושה יישובים. משמר דוד כבר היה על הקרקע, קיבוץ הראל שמשמאלנו, וכפר אוריה כאן מימין, שהוקם ב-1912 בכלל. הוקם כחווה חקלאית ב-1912 על ידי ארגון שארית ישראל מרוסיה. אז הכביש הזה מונח כאן. לאורכו בשנות ה-50 מעבירים שני צינורות מים,
קו המים השני והשלישי לירושלים, והקו הרביעי, סליחה, הקו החמישי שעכשיו עובדים עליו, עובר מימיננו, וזה היה הכביש שעלה לירושלים, עד, יודע, עד 69, 68-69, שאז הכשירו את הכביש שבא, את הכביש המנדטורי. ואז התחילו לעבוד, 72 התחילו לעבוד על, על הכביש החדש, וחנך אותו, מי? לא, מי שחנך אותו זה סדאט. אנואר סדאט היה הראשון שנסע על כביש מספר 1. כן, אנואר סדאט, מעניין. נתנו לו את הכבוד לעלות לירושלים על הכביש החדש. משמאלנו יער הראל, מצפה הראל, שיושב קרוב לדרך בורמה. דרך בורמה עוברת ברכס משמאלנו. בסדר? כמו שאמרתי, עולי תימן מגיעים לארץ ומיישבים את כל חבל הארץ, מכביש 3 ועד ירושלים. כל יישוב, אני חוזר, כל יישוב שנמצא כאן, הוקם על ידי עולים מתימן. הם היו הגל הראשון. הם לא כל כך החזיקו מעמד, ואז היה גל שני של, של עולים, שהיו גם עולים מצפון אפריקה, גם עולים מהודו, וגם צעירים ארץ ישראלים שהתיישבו כאן. וכל הקו מכביש 3, ממושב בקועה, שהוא מושב של עולי תימן, ועד אבן ספיר, שהוא בית חולים הדסה, אורה והמנדב שמעל בית חולים הדסה, כל היישובים האלה יושבו על ידי עולי תימן. כיסלון למשל, היו 200 משפחות בגל הראשון, מושב כיסלון. דרך אגב, איזה מעדות ישראל לא יכולה לחיות במושב כיסלון? עולי מרוקו. ישאלו אותו איפה אתה גר, מה הוא יגיד? כישלון. אז את מי שלחו לשם? את עולי מרוקו. אז שהיו שואלים אותם איפה אתם גרים, מה הם היו אומרים? אחרי רמת רזיאל. אין אפילו שין אחד. סיפור אמיתי. עכשיו, זה למשל מושב שהוקם על ידי עולי תימן, חצי נשאר פה, ואז בבתים הריקים נכנסו עולי צפון אפריקה. עכשיו, כל התנועה לירושלים הייתה מטווחת מראש על ידי ארטילריה ירדנית. גם תותחים, גם מרגמות, ניגנו כל הדרך לירושלים. כל הדרך למבשרת ציון, סליחה, לא לירושלים. הטורים שעלו, טווחו מראש, הירדנים היו מספיק, צבא מספיק מיומן כדי להכין כרטיסי טווחים נכונים, למקם את התותחים בזה ולתת את פקודות האש הנכונות. אנחנו מדברים על יום שני בצהריים, כאשר הפקודה היא לעלות למעלה, להיערך לקרב שלא כל כך מכירים את, את הנתונים, ולגמור את הקרב ב-4 בבוקר, לנהל קרב בלילה, שזה, אני מניח שאני לא היחידי שיודע שזה מסובך. קרב לילה זה קרב מסובך. בטח כשמניעים טנקים וזחלמים ודברים כאלה שצריכים לעבור גם בשדות מוקשים וגם גדרות וגם כל הדבר הזה. יער הנשיא כאן מימיננו. יש אגדה על הנשיא הראשון שביקר, הנשיא הראשון מחול שביקר בישראל, קראו לו אונו מבורמה. מספרים שהוא עולה לירושלים, פוגש את בן צבי, אומר לו, תשמע, אני מתפעל מהפיתוח שעשיתם בארץ ישראל. אבל תדעו לכם, יש לכם בעיה. אני נסעתי בכביש וראיתם שהורדתם את היער, אבל תדעו לכם, הוא עכשיו גדל מחדש. אם לא תחתכו את העצים, זה לא ייתן לכם לעשות פה חקלאות. לכו תסבירו לנשיא בורמה שזאת לא הבעיה שלנו. לא העודף עצים, אלא המחסור בעצים. אז היער הזה הוא על שם הנשיא ויצמן הראשון, או יער צורעה, שני שמות, קקל היום באופן מאוד חכם ונכון, נותנים ליערות שלהם שם אזורי, אבל הנטיות הראשונות כיבדו את חיים ויצמן אחרי מותו. ויצמן נפטר, הוא נולד ונפטר בנובמבר. יום השנה למותו זה גם יום הולדתו. גם יום הולדתה של אשתו, של ורה. היא גם נולדה בנובמבר. אז יער ויצמן,
יער הנשיא. היום מה שיפה כאן זה דרך הפסלים. יש כאן דרך פסלים יפהפייה. הכשירו כאן שביל שמספר את קורותיו של שמשון. גם זה נמצא פה. יש כאן תצפיות נוף יפהפיות, יש כאן פינות פיקניקים נהדרות. ובחורף יש כאן פריחה של רקפות שיש מעטות כמוה בארץ. יושב כאן הלחשן שאומר לי, שאני לא ידעתי, אבל החורשה הזאת כאן, כאן הייתה קבוצת הפקודות. בחורשה הזאת. קבוצת הפקודות לפני הכניסה לפקודות. כן, כן. זה בעצם הייתה הפגישה האחרונה של כל המפקדים לפני שנכנסו לקרב. עכשיו, מכאן, אני רוצה לחזור, תאמינו לי, בסדר, שפה בצד ימין, בשדה, הייתה תחנה מרכזית של בית שמש, פה בצד ימין היה קיוסק, תחנה מרכזית של בית שמש, גם פה היו עוצרים, על הגבעה, קהילה חרדית מניו יורק, הקימה את ארץ החיים, שזה בית קברות, בית קברות של הקהילה הזאת. שני הישראלים היחידים שקבורים פה זה זאב וילנאי ורעייתו. אבא של מתן, כן. הוא קבור כאן כי בעצם הפעם הראשונה שהוא הדריך טיולים זה היה באזור הזה. הוא היה פועל בהרטוב, והחברים שלו שראו שהוא קצת מבין, דחקו בו לקחת אותם לטיול. וזה היה הטיול הראשון שהוא עשה כפועל. והוא זכר את זה לטובה. אז הוא את סלע החורבן. עזוב, סלע החורבן, בוא נדלג על זה. דרך מלאיה זה הכביש שעולה פה ימינה. למה מלאיה? כי הייתה פעם מדינה כזאת שהייתה שכנה של בורמה. אז אם יש דרך בורמה, אז הדרך לידה זה מלאיה. ככה מסתדרת הגיאוגרפיה של העולם. כן, אחר כך זה נהיה מלזיה. אז זה 395. זה דרך מלאיה, כמו שאמרתי, נפרצה במהלך מלחמת השחרור, בקיץ. במהלך העבודות על כביש הגבורה, פרצו את זה, כי הטראומה של הסתמכות על כביש אחד הייתה קשה מדי. ואז יצא הנחיה לפרוץ כמה שיותר כבישים, נפרץ הכביש הזה, ונסלל הכביש שעולה מעמק האלה, הוא נסלל יותר מאוחר, כי רק באוקטובר כבשו את השטח, ונפרצו דרכי אפר. דרך אפר אחת שעוברת כאן בנחל כיסלון, מגיעה עד עין חמד. דרך אפר טובה מאוד, שהיום אפשר לנסוע בה, ונפרצה עוד דרך אפר קשה מאוד, שעולה באזור זנוח. היא תפקדה זמן קצר מאוד והפסיקה, והשמישו דרך נוספת שנקרא דרך הג'יפים, כי זאת עלינו לדעת. דרך בורמה נגמרה בכביש הזה, כביש 38, כביש שנסלל בימי המנדט הבריטי על ידי קבלן מהרטוב. קבלן מהרטוב סלל את הדרך הזאת, ודרך בורמה נגמרה בכביש הזה, ממנה ומזרחה הייתה דרך מחצבות שנקרא דרך הג'יפים. בסדר? אבל בשער הגיא עמד מחסום של האום שבדק שישראל לא משנה את הסטטוס קוו. מותר להביא אוכל, מותר להביא דלק, מותר להביא אספקה אזרחית, אסור להביא תגבורת צבאית. אז המסעיות היו מגיעות עד דרך הג'יפים, מעבירים הכל לג'יפ, שעושה נגלות, רוח וג'אי, רוח וג'אי, עולה ויורד, עולה ויורד, עולה ויורד. עכשיו, דרך הג'יפים נגמרת בשורש, סריש ליתר דיוק, שנמצאת פה ממש מעלינו. ממש מעלינו היה כפר סריש, דרך אגב, לא שורש ולא בית מאיר, הם לא יושבים בתוך הכפר הערבי. היישוב היחידי שנבנה בתוך כפר ערבי נקרא
קיבוץ השומר הצעיר הראל. מכל היישובים שיושבים פה בפרוסדור ירושלים, זה הקיבוץ. כל השאר, כל השאר הם חצי קילומטר, קילומטר מהיישוב ה... מבחירה לא התיישבו בכפרים האלה, כי ההיגיינה שם לא הייתה לעניין. ב-1979 עבר דרך אבו גוש. הפריצה הזאת היא פריצה שגמרו לסלול אותה יומיים לפני שסדאת נחת. ממש ככה. הכביש עבר דרך אבו גוש. וזו הייתה קללה. הוא התפטר שם. גבעת יערים מימיננו, מאחוריו איתנים, דיר אמר, בית יתומים של המופתי, נאצי, מורשע. היום זה מקום לתשושי נפש. גבעת יערים, שוב מושב של עולי תימן, כאן הם החזיקו מעמד, זה עדיין מושב של עולי תימן, ושבגבעה ליד עשה את הרחבה. באמצע המושב נמצאת אנדרטה לנורסמן שנפל במאי בדרך להפציץ את סריס. המטוס, לפי מה שאני יודע, התפוצץ באוויר. משמאלנו קריית טלץ סטון, קריית יערים, גבעת יערים, סליחה. טלץ זה שם הישיבה שהקימה את היישוב, וסטון זה התורם הראשון. מימיננו שני כפרים ערביים שלא השתתפו בלחימה, עין רפה ובית נקובה, הם שכנים של אבו ראש, שם האמיתי של הכפר הזה הוא אבו ראש עם רש גרונית. מאחר שקשה להגיד אבו ראש, אז אנחנו אומרים אבו גוש, ואז הם למדו מאיתנו והתחילו לכתוב שהם גרים באבו גוש, אבל השם האמיתי הוא אבו ראש. ואם תסתכלו שמאלה ואחורה תראו את המסגד הכי מוזר בארץ, שנראה כמו טירת חלומות כזאת עם ארבעה צריכים. רואים אותה? משמאל? תעשו עם הראש כאילו שאתם רואים. שהמדריך יהיה מבסוט, תצטרך להסביר משהו בטיול הזה. המסגד הזה הוקם במימון של ממשלה זרה, ממשלת צ'צ'ניה. למה? כי יש איזו מחשבה שהמשפחה הראשונה שהקימה את הכפר מקורה בצ'צ'ניה. יכול להיות שזה נכון, בינתיים זה עלה 20 מיליון שקל עם ממשלת צ'צ'ניה. אתה כל הזמן אומר לי לא, זה רק מדבר מעניין. כן, אבל זה לא שייך ל... הרקטה שנפלה במעמד הנאום של יוני נפלה באזור של בית נקופה. כאן זה מושב בית נקופה. על הגבעה מימיננו קשה לראות, ישבה הנודדת, אותה יחידה שהקים יצחק שדה במאורעות 36-39 לעשות את ההגנה מחוץ לגדר, ומעלינו זה הקסטל. הכביש במקור טיפס לתוך הכפר וירד בצד שני בכביש שנקרא שבע אחיות. ואתם יודעים למה קוראים לזה שבע אחיות? יש שם תשעה קלטונים. כן? הוא נקרא שבע אחיות, ואם סופרים את הקלטונים, את הסרפנטינות, יש תשע. זהו, זאת האמת. איך זה מתחבר אני לא יודע. יש, למשל יש בקריית גת אנדרטת פז על שם פייזיין, חללי הפלוגה הדתית של אלכסנדרוני. אבל הם היו פייטט. אבל פייטט לא מסתדר טוב. פז מסתדר יותר טוב. אז אנדרטה נקראת אנדרטת פז, ויש שם 89 שמות. משני צידי הכביש פה הוקמו שתי מעברות. מעברה אחת מאור ציון מצד דרום, מעברה שנייה מבשרת ירושלים מצד צפון. שנות ה-70, סוף שנות ה-60, סליחה, מחברים אותם לישות מוניציפלית אחת, מבשרת מצד אחד, ציון בצד שני, מבשרת ציון. זה היום יישוב פרברי של ירושלים,
מהתושבים המפורסמים כאן זה קרמי גילון, שהיה אפילו ראש מועצה. איציק מרדכי גר במוצא, הבית שלו היה במוצא. שטייניץ גר במוצא. נו, הבן של גאולה כהן, למה שמו זורח לפרחי? כן, הוא גם היה תושב לנושא רציון. צחי הנגבי, צחי הנגבי. לא, הרבה מאוד ירושלמים בחרו לעבור לבשר ציון ולהפוך אותה לביתם החדש. בינתיים הם מצליחים למנוע את הסיפור של מבשר ציון בירושלים. הסתכלו ימינה, אנדרטה לזכר ארבעה חללי חטיבת הראל. השמות שלהם, חמישה שנהרגו בדיוק בנקודה הזאת, הרעשה הארטילרית של הירדנים על שטחי כינוס. צריך להגיד מילה טובה לרשות המקומית שמתחזקת את האנדרטה הזאת באופן קבוע. טוב, על עכשיו חגי שלוחש על אוזני אומר שכאן התחילה קבוצת הסיור, מכאן יצאה. תראו, לירדנים הייתה עמדת תצפית מאוד מאוד נוחה. ישבו בנבי סמואל, כל האזור מונח על כף ידם. קצין טיווח ארטילרי בקלות רואה תנועות, יודע לתת את ה... את ה... אני מניח שלא היו להם נון צדיקים אלא מספר. תיקן, תיירי, ירה, איפה זה פגע, תיקן ירי. כן. לא, כי אתה צריך לפנות לפני המועצה האזורית, אני מבין.